נחכה שכולם יתחברו. אני מתקשרת לשרונה ומלי. מה זה ניתק? הזום התנתק, אוקיי. אז לכן שלחתי לכם קישור חדש לזום חדש. אני מתקשרת רק למלי שתתחבר. התנתק, כן, אני שלחתי קישור חדש. תתחברי דרך הקישור החדש, זה בקבוצת הכל אפשרי. תודה. רגע, גם נתקשר לשרונה. מתנצלת. אני פה. שרונה פה. שרון, שרונה פה. יופי. יופי, יופי. אז אנחנו נתחבר מחדש ואנחנו נמשיך את התהליך. אנחנו נחכה שגם מלי תתחבר אלינו. איזה עוצמות, רויטל. וואו, זה עוצמות האהבה. וואו. וואו. אני לא יכולה להגיד לך כמה תמונות רצו לי בראש בדמיון שעשית עכשיו. אליפות, רגע, אני לא רואה את מלי. מלי, את איתנו? כן, וואו. מלי איתנו. יאללה. אז אנחנו חוזרות. ננשום עמוק, נשימות עמוקות. נכניס דרך האף, נוציא דרך האף, ועוד נשימה. נכניס דרך האף, ונוציא דרך האף, ועוד נשימה עמוקה. נכניס דרך האף, ונוציא דרך האף. ועכשיו ניקח נשימה אחת עמוקה, חזקה חזקה, ממש נכניס אוויר, ונכניס עוד קצת, ועוד קצת, נחזיק, ואז נשחרר, ועוד נשימה אחת עמוקה. נזמן את האיזון לקו אמצע, מקודקוד הראש, דרך אמצע המצח, אף, סנטר, צ'קרת הלב, צ'קרת הבסיס, כפות הרגליים. את מקליטה? הופ הופ, צודקת. אין כמוך שרונה, אין כמוך.